יש מאמר חז"ל שמופיע בגמרא במסכת ברכות. אמרו חז"ל, אל ייפטר אדם מחברו, אלא מתוך דבר ההלכה. ההמשך זה כשמתוך כך זוכרו. אז הפירוש הפשוט זה שכשאתה רואה בן אדם שעוזב אותך, אז תגיד לו דבר הלכה ש... אבל החסידות מסבירה זה, ופירשו הוד כבוד קדושת אבותינו רבותינו הקדושים, שהכוונה היא כזו, שבן אדם כשהוא נפטר מחברו ורוצה להגיד לו דבר הלכה, זה לא רק הלכה להגיד לו מה כתוב בשולחן ערוך, אלא לעשות את זה שהדבר שהוא אומר לו ישנה אותו, יעשה אותו הולך. יש הבדל, התנ"ך אומר לנו שיש הבדל בין בני אדם למלאכים. המלאכים נקראים עומדים כי הם לא משתנים, מה שהם זה הם. ואדם יכול, הוא מהלך, הוא הולך ממקום למקום. אז אומרת האמרה הזו, שהפירוש של הממר חזל, להיפטר אדם מחברו אלא מתוך דבר הלכה, פירוש, שכזאת הלכה, כזה דבר הלכה שהופך את האדם למהלך. ועניין ההילוך, מה פירוש מהלך? היא התעלות מדרגה לדרגה בעילוי אחר עילוי. וזה המעלה, זה הייחודיות של הנשמות על מעלות המלאכים. כי המלאכים הם עומדים ובני אדם הם מהלכים. ועלייה זו היא ביותר על ידי עבודה בפועל. איך אתה יכול להשתנות ולהתקדם בחיים? זה כשאתה עושה משהו בפועל. תעשה טובה ליהודי בגשמיות וברוחניות. זה נקרא שאתה מתקדם בחיים. זה שאתה חושב שאתה למדת עוד איזה דף גמרא, זה עדיין... השאלה היא מה הגמרא עשה לך. מה השינוי, מה הלימוד שלמדת, מה הוא עשה לך. וזה כהפיקה, האם אתה הפכת למהלך, אם הפכת למישהו שמתקדם, עושה משהו בחיים, מזה שלמדת. וזה הציווי של החז"ל. בהלכה, אנחנו עדיין בשלחות שבת, ובעניין של נרות שבת, אז את נרות שבת איפה שמים? אז בדרך כלל, היות שנרות שבת, התפקיד שלהם, נרות שבת, התפקיד שלהם היה בזמנו להעיר לאדם את איפה שהוא אוכל, או שאיפה שהוא יושן. אז לפי ההלכה, הלקת נרות, הנרות צריכות להיות בדרך כלל במקום שהוא אוכל. לא סתם להדליק את הנרות במקום אחר, אלא אז אם בן אדם נמצא בבית מלון למשל, אז הוא לא יכול להדליק, בחדר שלו אולי יכול להדליק את הנרות, כי הוא עדיין יושן שם. אבל מקום יותר מודר לשים את הנרות, זה במקום שהוא אוכל בו. אבל צריך לזהר שכשהוא שם את הנרות, שלא שימו אותם במקום, שאחרי זה יצטרך להזיז אותם, כי הנרות הפעמותים הם מוקצה. אז אם זה מקום שהוא צריך להזיז את הנרות, אז שימו את זה במקום שהפעמותים יעמדו, והוא לא יצטרך להזיז אותם. בפרט שאנחנו יודעים שגם כן, המתה... עושים את זה בתוך הכיור, כי כשאני עוזב את הדירה, אני מפחד שחס וחלילה זה ייפול ועשה שרפה בדירה. אז כשאני עוזב את הדירה, אני לוקח את החמות ואני שם אותו בתוך הכיור. ואתה משאיר אותו שם כל השבת? כן. אני לא רוחץ כלים בשבת, אז... אז אני משאיר את זה שם בקיאות, כי אני מפחד שאני אעבור לבית כנסת, חס וחלילה. יותר טוב, אתה יכול לקחת קערה גדולה יותר, ולשים אותה בתוך הקערה, יותר טוב, כי זה אז איפה שאתה, או שאתה איפה שאתה יושן, או שאיפה שאתה אוכל. אז זה קיאור, זה על יד חדר אוכל. אם זה קיאור ליד חדר אוכל, זה בסדר, אבל תלוי, מצב של ה... אבל אתה צריך להביא את זה גם בקיאור, נראה לי.
לא, האישה מדליקה, והוא יכול להזיז. לא, האישה מדליקה את הנרות, מה? האישה מדליקה את הפמותים. והוא יכול להזיז אותם. לפני שאני בא לבית כנסת, לקחתי את הפמות, את המנורה, ושם אותה בתוך הקיוב, כי אני מפחד לעזוב את זה, זה עדיין דולק, שאני הולך לבית כנסת לשבת. אוקיי. טוב, שיהיה בסדר. אני אשים את זה עכשיו בתוך... אם כך צלחת גדולה, גנית הנרות הקטנים האלה, ואין לו לאן לברוח הנר. אני יכול גם לקנות... אוקיי, עוד רגע. בתפילה אנחנו היום מסיימים את האי כבוד, אז הפסוק האחד לפני האחרון של אי כבוד, זה והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית וירבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. זאת אומרת, אנחנו אומרים, בגלל שהקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל להיות אלה שמשרתים אותו ומגשים את מטרת הבריאה, כי בחר השם בציון ניבל ומושב לו, כי יעקב בחר ישראל לסגולתו, אז לכן הקדוש ברוך הוא לא איתו שמו ולא יחתו לו יעזוב. ומה קורה אם אנחנו חוטאים? אז הוא רחום, יכפר עוון ולא ישחית ויבוא להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. אז יש פה 13 מילים כנגד להזכיר לנו את 13 מידות הרחמים שהקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. ואז אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, השם מושיע, המלך יעננו ביום קוראינו. אז אל תחכי עד שאנחנו נחזור בתשובה, אל תחכי עד אתה תחזיר אותנו בתשובה, איך שנקרא, אתה תעשה לנו את כל העבודה, ואתה תביא אותנו ישר לגאולה, למה לך לחכות? אם זה תלוי בנו, מילא. אבל אם זה תלוי בך, והוא רחום, אז תביא לנו את הגאולה מיד. מה שזה יקרה מיד, שנזכה לגאולה מיד. ואז אנחנו עוברים לאשרי, אם ירצה השם, זה מלמד מחר כבר. שיהיה לנו יום טוב, בשורות טובות.